פרי חכם, אגרות קודש, ענייני סוכות. אנחנו קוראים את האיגרת בעמוד קמ"ח. נכתב ביום ג' בין כסל לעשור, לשנת תפרח בלונדון. כבוד ידידי נפשי הנאמנים, השם עליהם יחי. באשר שזמן שמחתנו ממשמש ובא, הנני לרמז עליו בעזרת השם. כתוב, והיית אך שמח. הדקדוק. הדקדוק מורגש שהיה לו לומר, והיית שמח. מדוע הוסיף אך? אבל הוא הדבר אשר דרשתי בה כמה פעמים. שכל הקושי בעבודתו התברך להיותה אצל העובד תמיד בבחינת שני הפכים בנושא אחד. שאחדותו התברך פשוט. וצריכה להתלבש בגוף האדם המורגף, המורכב מגוף ונשמה. שהם שני הפכים. מה הכוונה שהוא פשוט? פשוט מכל הלבשה. אין בו דבר מורכב, ולכן הוא נחשב לפשוט, הוא לא מורכב. אם הוא לא מורכב, זאת אומרת שהוא לא נברא. הנברא הוא מורכב, הבורא הוא בלתי מורכב. על כן, כל עניין רוחני, המושג לאדם, מיד נעשה בו בצורות. בצורות הפוכות. צורה אחת מן הגוף, וצורה אחת מן הנשמה. והאדם אינו מסוגל מצד בריאתו לברר את הגוף והנשמה כמו שני נושאים, אלא הוא מורכב בכוח השם יתברך לאחד. דהיינו, האדם שבנוי מגוף ונשמה לא מסוגל לברר ממש שזה שני דברים בתוכו, אלא זה דבר אחד. מבחינתו, מבחינת האדם התופס, זה הישות שלו עצמו, הוא מרגיש. כשיש לו רצון גופני, הוא מרגיש שזהו. כשיש לו רצון נשמתי, הוא מרגיש שזהו. הוא לא, הוא מבין שזה שני דברים שנמצאים בתוכו, אבל זה לא שני דברים שהם נפרדים. כלומר, לנושא אחד. ולפיכך, קשה עליו, על האדם ההשגה הרוחנית, ממש כמו שני הפכים. כי מה הוא מרגיש? הוא מרגיש, אם אני רוצה לתפוס רוחניות, צריך לוותר על הגוף. ואם אני לא מוותר על הגוף, אז אין רוחניות. אבל אם אין גוף, אין מי שישיג את הרוחניות. אז זה תמיד השאלה, מי זה האני שלי? אם האני שלי זה רצון לקבל, ואני רוצה להיות כמו בורא, כמו אור, רוחני, צריך לוותר על הרצון לקבל. אבל אם אני מוותר על הרצון לקבל, אז אין אני. אבל אם אני לא מוותר על הרצון לקבל, אני גם לא יכול להשיג את הרוחניות השלמה. לכן אומר, אי אפשר להתלבש בנושא אחד. ודומה לעקידת יצחק. שהשם יתברך אמר לאברהם, כי ביצחק יקרא לך זרע, זרע. והשם יתברך אמר לו, מצד שני, ועלה הוא שם לעולה. אשר ודאי, כלפי השם יתברך, הוא כמו שנאמר, אני הוויה, לא שניתי. זאת אומרת, זה אותו דבר. ביצחק יקרא לך זרע, ועלה הוא שם לעולה, זה אותו דבר. כמו שאומרים לך, אתה חי ואתה מת, זה אותו דבר. או שחור ולבן, זה אותו דבר. בית הפכים, זה אותו דבר. איך יכול להיות? בסוד, אני הוויה, לא שניתי. אלא. במושג המקבל נעשו ההפכים. במושג המקבל. למה? כי הוא בנוי מבית הפכים. ועל כן כתוב, והיית אך שמח. דיינו בית הפכים. דאחין ורקין מיוטין. דיינו כשאומרים אח, אח ברבים, אחין,
ורק, אז זה בא למעט, כשאני אומר, אך הדבר, אך לקבל, זה רק לקבל. אז כשאומרים אך או רק, אני רוצה רק את הדבר הזה, זה בא למעט, לא את הכל, אלא רק את זה. אז אכן ורקין באים למעט. אז כשאני אומר, אך שמח, האך בא למעט את השמחה. אבל שמחת הרגל ודאי לשלמות צריך. אז אם צריך לשלמות השמחה, אז למה אתה אומר אך, שאתה בא למעט את השמחה? הרי צריכה להיות שמחה שלמה. אמנם שניהם, כי אבא איתן ממש, צריכים לבוא במושג המקבל לשמחת הרגל. אומר, לא, זה לא ממעט. למרות שאח בא למעט, הוא צריך להיות במקום השמחה השלמה, והוא לא ממעט, אז לא ממעט, תוציא אותו, תגיד, והיית שמח. אומר, לא, אני צריך אותו שם, והוא לא ממעט. אני צריך את האח במושג של שמחה השלמה, ולמרות זאת, הוא ממעט, אם הוא עומד בפני עצמו, וזאת תהיה התשובה. אבל הוא יכול לעמוד במסגרת שלמה של נברא, שיש לו בית תפחים, שיבואו בנושא אחד, בשלמות, והם לא הסתרו זה את זה. וזה נקרא והייתך שמח. לחבר, כמו שאמר, את בית ההפכים לנושא אחד, שזה כל העבודה של האדם. זה כל הקושי בעבודה. אבל זו גם כל ה... איך להגיד? זה גם כל ה... כוונת העבודה, לשם הוא צריך להגיע. וברגע שהוא מגיע לזה, הוא גמר את עבודתו. רוצה להראות לנו עוד דוגמאות של דברים שנראים הפוכים לגמרי והם לא מובנים לכאורה. והבית הפכים, כאשר הם באים בנושא אחד, הם דווקא מהווים שלמות ולא חוסר שלמות. תכף נקרא את זה, אבל על זה כבר תצוץ שאלה ונאמר אותה מראש, שאם ישנם בית הפכים וזה נותן לי את השלמות, אז הייתי רוצה לראות את השלמות הזאת גם אצל הבורא. גם אצל הבורא, אני לא צריך את האחד, את המיעוט, את הרצון לקבל כדי להגיד שהוא שלם. אצל האדם אני אומר, אם אין לו חיסרון הוא לא שלם. אצל הבורא אני אומר, יש, לא יכול להיות שיש חיסרון כי הוא שלם. ומפה אנחנו צריכים להבין שיש שלמות של נברא ויש שלמות של בורא. שלמות של בורא לא צריך להיות לו רצון לקבל. שלמות של נברא, חייב שיהיה לו רצון לקבל. אהבה יכולה להיכנות רק אם יש שותפות של הנברא. הנברא הוא רצון לקבל. אם אין את השותפות של הרצון לקבל, אז אין מדרגה שלמה מצד התחתון. אצל הבורא אין רצון לקבל. אז זה נקרא שלמות של נברא. שלמות של רצון לקבל צריך שיהיה לו, שיהיה אך שמח. אז הנה עוד דוגמאות. וכן כתוב, מי עיוור כי אם עבדי וחרש כמלאכי ישלח. וכן כתוב, החרשים שימעו והעיוורים הביטו לראות. לכאורה הפכים. איך חרש ישמע, איך עיוור יביט. וכדומה מבית ההפכים הללו יש הרבה. והיינו שאמרו ז"ל, אף אתה עשה אוזנך כאפרכסת. כלומר, כמו שלא היה כלל בבית דין של שמיעה, משפט הבחירה, לברר מי הוא חייב ומי הוא זכאי וכדומה. כי אלו ואלו דברי אלוקים חיים. דהיינו, גם הרצון לקבל וגם הרצון להשפיע, הם דברי אלוקים חיים. כלומר, בסוד הכתוב, אני הוויה לא שניתי, בסוד השלמות של חוסר השינוי הזה. של השלמות של אני הוויה לא שניתי, כמו האור. שמצדו יתברך אין כאן אלא צורה אחת. וריבוי הצורות, הריבוי הזה בא מצד המקבל רק. כמו שלמדנו במן. וזה עניין המצווה, תשבו כמו תדורו. פירוש. על דרך שדוד המלך ביקש, שב שבתי בבית השם
כל ימי חיי לחזות בנועם השם. כי בית השם זו השכינה הקדושה כנודע. בסוד הצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. כשזוכים יותר, ביותר, אז הבית לו, נהייתה לו, נהיה לו כמו בית, בקביעות לנצחיות. והיה ברצון השם לומר לעבדיו, מה זה ברצון השם? לא יודעים למה, אבל ככה רצה. יכולה להגיד דברים אחרים, אבל ככה רצה וככה זה השלמות. מה אמר לו? לדברה, צא מדירת קבע. ושב בדירת ארעי. דיינו, רק בצילו יתברך לבד. שהוא סוד מצווה קלה, מצווה עצוקה. כשאדם יושב בצל, פסולת גורן ויקב, שהוא ממש צל השם יתברך. ואף אגב, שם תרתי דסתרי. שהרי בעיניים הגשמיים ובידיים הגשמיים, אנו רואים וממשמשים שהצל מכוח פסולת בה. ובאמת, הוא השם יתברך בכבודו ובעצמו. אלא מצד המקבל בהכרח שהתרשמו בו בית הצורות ההופכיות הללו כנל. מה זאת אומרת שהוא אומר שהוא השם? מה זאת אומרת שהפסולת שממנו עשוי הצל אומר הוא באמת, הוא השם יתברך בכבודו ובעצמו? איך יכול להיות? והעניין, כי טרם שנברא האדם המורכב, אין כאן שום פסולת. אלא כיוון שנברא האדם ונרגש הפסולת והדין, נעשה בעבריו המריבה. על דרך שאמרו זל, התבן והקש, התבן והקש והמוץ, מתדיינים זה עם זה. זה אומר בשבילי נזרע השדה, וזה אומר בשבילי נזרע השדה. כיוון שהגיע זמן הגורן, כולם יודעים בשביל מי נזרע השדה. כל המריבה והדינים הללו נמשכים בימים הנוראים. כי שלושה ספרים נפתחו, נחמת צדיקים, רשעים ובינוניים. והנה אחר שנתבררו ונתלבנו הזכאים בדין בסוד החיטה, בסגולת יום הכיפורים, והרשעים לאלתר למיטה כמוץ אשר תדפנו רוח. כי הכל יודעים בשביל מי נזרע השדה. ואז הגיעה המצווה. צא מדירת קבע ושב בדירת ארעי, כלומר, כי תדע, כי רק דירת ארעי, וחד ושלום לא יידח ממנו נידח, ודאי למדין. על דרך שגם בו זל, אפילו כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה, ויהיה בעיניך כרשע. וזה סוד הכתוב, והיית אך שמח. מיעוט ושלמות. בית הפכים בנושא אחד, שזו השמחה האמיתית והשמחה הגדולה. אז מדוע זה נראה לנו כבית הפכים שלא יכולים לשאת, להינשא בנושא אחד? מכיוון שאנחנו עדיין לא מתוקנים. לפני זמן הגורן, כאשר נזרעה השדה, והזריעה היא בדימה, דהיינו בעירוב, בין מלכות לבינה, אז לא יודעים בשביל מי נזרע השדה. אחד אומר בשבילי, אחד אומר בשבילי. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. למה? על מה הם מתווכחים? כאשר זו רק ציצית, שהאמת רק מציצה, אז לא ברור עדיין מהי האמת השלמה. אז הרצון לקבל יכול לומר כולה שלי, והרצון להשפיע יכול לומר כולה שלי. ובאמת מי צודק? אם מישהו אומר חציה שלי, הוא לא צודק. זה באמת כולה של זה וכולה של זה. זה לא רק כולה של אחד. מה, איך יכול להיות שכולה של שניהם? ברוחניות זה אפשרי שבית נושאים יהיו, בית הפכים יהיו בנושא אחד. אבל כל מה שהתפיסה היא תפיסה גשמית, חלוקית, אז רואים את זה כשני דברים. איך יכול להיות שהכל הוא גם שלי וגם שלך? איך יכול להיות שהכל הוא גם של הרצון לקבל וגם הרצון להשפיע? יש מקום כזה, נקרא קו אמצעי.
לכן כשרוצים שנשמח, אז אומרים לנו, והיית אח שמח. ואז זה מראה שאתה לא מוותר על הרצון לקבל. הרי כל חגי תשרי הם מצד הרצון לקבל. לכן והיית אח שמח. כי אם היה אומר לי רק והיית שמח, יכול להיות שאני צריך להיות שמח בוויתור על הרצון לקבל. הוא אומר, לא, אני לא רוצה שתוותר על הרצון לקבל. כי אתה מוותר על עצמך. אל תוותר על עצמך ותהיה שמח. האם אפשר? אפשר. לא אפשר, חייב. זו השמחה האמיתית. כלומר, כי תדע, כי דירת הרי הוא, וחז ושלום לא ידח מנו נידח ודי למדין. אפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. צד אחד שפלות, צד אחד כבוד גדול. איך מחזיקים את האח במצב השמחה? הופכים אותו ליראה, לעבודה של ממטה למעלה. ואז הוא לא, הוא כמו שפחה הופך להיות. תמיד צריך, אם ראית פעם אנשים שמנגנים בגיטרה, הם לא עושים צליל אחד ועוד צליל, הם עושים צליל, ואחר עושים עוד צליל ועוד צליל. דהיינו היראה, שזה הפריטה על המיתר, שצריכה לתת את הרעידה, אז צריכים לתת את הרעידה עוד פעם ועוד פעם. ואם הרעידה נפסקת, צריכים לתת ממנה עוד. לא מספיק שיהיה פעמון, צריך פעמון ורימון, פעמון ורימון. דהיינו פעימת הלב ויראת הרוממות. אז אדם צריך לדעת, שאין אהבה שהיא שלמה רק בנתינה. אהבה שלמה זה גם כשאתה מקבל. ואם אתה לא מקבל, האהבה היא לא שלמה. אבל זה לא בדברים, צריך להיות יחד, שהקבלה עצמה היא השפעה.